אנחנו איתכם בתוכניתנו שוברים כלים, דוקטור מינה צמח. רוני, שלום. שלום, מינה. ואנחנו נעסוק היום כמובן בפתיחת המושב של הכנסת, אנחנו בערוץ הכנסת, ועשינו שני דברים. קודם כל, עשינו סקר שמינה צמח עשתה עם מכון מדגם, שמראה מה הציבור חושב על הכנסת, מה הציבור חושב על רשויות השלטון בכלל, מה הציבור חושב על בגץ ועוד כמה דברים. וגם הזמנו שניים מטובי חברי הכנסת שיש לנו בכנסת הזו, גם את חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, מהמחנה הציוני, וגם את חבר הכנסת עודד פורר, מישראל ביתנו. שלום רב. אמרתי פורר, נכון? חבל על הזמן. התיקונים גם כן עוזרים, כן. אנחנו נתחיל בשאלות של הסקר, כדי שנוכל להיכנס גם לדיון. השאלה הראשונה ששאלנו, האם הכנסת מחזקת את האחדות בעם? אנחנו רואים ש-23% חושבים שהיא מחזקת, 51% חושבים שהיא מחלישה את האחדות בעם, ו-19% שזה לא משפיע בכלל. וזה תוצאה לא כל כך טובה, מינה, מבחינת, מאוד, אני אומר, מאוד מבחינת לא מה טובה שהציבור חושב. שמחצית הציבור חושב שהכנסת מחלישה את האחדות בעם. אנחנו נעבור גם לשאלה השנייה ברשותכם. האם אתה חושב שהכנסת ממלאת את תפקידה בצורה טובה? כן, 34%, לא 60%. גם כן פער גדול. כן, אבל פה אנחנו יכולים להגן על הכנסת, כי באמת ממחקרים שעשיתי בעבר, ושאני עושה גם בהווה, מסתבר שהציבור באמת לא יודע מה חברי הכנסת עושים. הם שומעים שיש להם פגרות כל כך ארוכות, הם רואים מליאות ריקות, אז הם חושבים שהם עושים חיים. טוב, בגלל שחושבים שעושים חיים, אנחנו שאלנו גם, האם יש להגדיל את מספרם של חברי הכנסת, כדי שיותר מהם יעשו חיים, ואנחנו רואים שלהגדיל רוצים 7%, סליחה, לצמצם את מספר חברי הכנסת רוצים 46%, ולהשאיר אותו דבר 36%. זאת אומרת ש... כמעט 50% רוצים לצמצם. לצמצם, אבל רק 7% רוצים להגדיל. ושאלנו שאלה נוספת, ואחר כך נעבור אליכם. שאלנו, האם היית רוצה להיות חבר כנסת? כי פעם חלום של הילד היה להיות חבר כנסת. פה אנחנו רואים ש... חלום שלך זה היה. חלום שלי. הם רוצים להיות גיימרים, אתה מתבלבל. רק אנחנו כשהיינו ילדים חלמנו את הדברים האלה. זהו. אני רציתי להיות רופאת ילדים, אני לא יודעת כאילו. לא הייתי מספיק מוכשרת, הלכתי להיות פוליטיקאי. ואנחנו רואים ש-19% אומרים שהם רוצים להיות חברי כנסת, ו-73% אומרים שהם לא רוצים להיות חברי כנסת. זה גם הרבה, 20%, 50% מהאוכלוסייה הבוגרת אומרת שהיא רוצה להיות חברי כנסת. כן, אבל יותר משני שליש, 73% אומרים שלא. כן, אבל אתה יודע, כי הם יודעים שהם לא, לא יצליחו להגיע לזה, ולא רוצים להיכנס לכל ההליכים עד שנבחרים. אז אנחנו נתחיל בדיון בנושא. אחר כך יש לי שאלה גם על האופוזיציה, אבל אנחנו נגיע אליה אחר כך. בואו נתחיל בדיון הזה, כי שניכם באמת חברי כנסת מאוד פעילים, ואתם רואים מה הציבור חושב. אז אולי חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, למה הציבור חושב לא טוב על הכנסת? אני חושבת שהציבור, באמת כמו שמינה אמרה, הציבור לא כל כך מכיר את העבודה שלנו, אנחנו נתקלים בזה הרבה, כשאנשים מגיעים לפה, ופתאום מופתעים, פוגשים את עודד, אותי, אחרים, באמת, יש פה הרבה חברי כנסת שבאו לעבוד, ואנחנו עוזרים להם בכל מיני דברים קטנים, אפילו בדברים היומיומיים, הם פתאום אומרים, רגע, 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 אז אולי חבר כנסת, זה כן מישהו שיכול לעזור לנו. אבל אותי הנתון שהכי טריד, זה דווקא ככה חמקנו תחתיו, זה הנושא של האחדות. אני מרגישה את זה מאוד, שאנחנו באמת לא תורמים לתחושת האחדות בעם. אני חושבת שעם כל הוויכוח הפוליטי הקשה, אנחנו חייבים להיות אחראים גם על תחושת האחדות. כלומר, זה לא מפתיע אותך. הוא לא מפתיע אותי, הוא מעציב אותי. אבל בעיניי, בסופו של דבר, אנחנו חייבים להראות לציבור שרב המשותף על המפריד, גם אם בקצוות יש בעיה, ואיתה צריך להתמודד, כי זה הטבעה של הדמוקרטיה. חבר הכנסת פורר, בבקשה. אני חושב שבהחלט עיקר העניין, גם בנושא האחדות, הוא העובדה שהציבור לא מכיר מה קורה בכנסת. אתם יודעים, אני דווקא אמרתי איך שישבנו בלילה ארוך, אתם יודעים שהלילות שלנו הם ארוכים פה כשיש מליאה, ובדרך כלל זה פשוט ממתינים להצבעות, אתה מניסיונך מכיר את זה. אמרתי, טוב, בפגרה עבדנו, עכשיו חזרנו לשבת פה בלילות ולחכות, כי באמת בפגרה אתה פוגש את האנשים ואתה מתרוצץ ואתה הולך לסיורים. נוסע על הסניפים. ואתה גם סניפים. מעבר לפוליטיקה. גם סניפים, אבל תשמע, זה המקום שלך לפגוש את העניין עצמו. ומצד שני, גם הוועדות עובדות בפגרה. אני, מי שחבר בוועדת הכספים, ודאי יודע שאין פגרות בוועדה הזו. והציבור שמגיע לביקור בכנסת ורואה את הדיונים בוועדות, הוא נדם. עכשיו, הכנסת היא מקום של מחלוקת, נכון? היא המקום שבו הילד ואני נתווכח, והוא המקום שבו מגיעות המחלוקות בעם, ולכן זה נראה כאילו זה מעורר את המחלוקת, אבל דווקא כשמבינים מה התפקיד של הכנסת, ומבינים שהתפקיד שלה הוא ללבן את המחלוקות האלה, ושבסוף
אחרי שמתקבלת החלטה, כולנו עומדים מאחוריה, תמיד אנחנו אומרים את זה, כשנבחר ראש ממשלה מהצד שלי, מהצד של מישהו אחר, הוא הראש ממשלה של כולנו. זאת הממשלה כן, בסוף... כן, אבל אתם עושים את זה החוצה. אני אומר, עכשיו הכל בחוץ. תראי, אני לא, בשבוע אבל... שעבר, שבוע שעבר הייתי בכנס באילת, וירדנו 4 חברי כנסת ביחד לעולם, ונתקענו במעלית. זה פתח את המהדורה של 6 בערוץ 2. אני אומר לך, עשיתי הרבה מאוד דברים חשובים בכנסת הזו. אולי בגלל שהיו על חברות כנסת איתכם, או שרק חברי כנסת. חוקים. גם חברות? חוקים. במעלית צבא? חברי וחברות כנסת. גם חרדים? הם לא היו לבד, הם היו עם עוד אנשים. אבל כמעט, כדי שמשהו שהילד עושה, אני עושה, יפתח את המהדורה של 6, זה באמת צריך להיות משהו... צריך להתקע במעלית. לא, אבל צריך... וזה קצת מתסכל באיזשהו מקום. כן, אבל... אני חושב שזה חלק מהעניין. זה חלק מהעניין. הילד, בבקשה. אבל אני חושבת שאופן ניהול המחלוקת זה חלק מהבעיה. כי אחד הדברים שיוצאים מהבית הזה, לדעתי, במיוחד בכנסת ה-20, אני כל הזמן שואלת את עצמי, מה יש במספר הזה 20? כי נועלו פה בבית הזה כאלה מחלוקות, אני מסכימה עם עודד. הרבה פעמים אני אומרת לאנשים, תראו, אני רוצה שתמשיך להיות פה מחלוקת, אני רוצה שנמשיך לנהל אותה באותו לעת. אבל הדלגיטימציה שיש פה בתוך הבית, לעמדות מסוימות, שאגב, גם אני לא מחזיקה לפחות בחלק מהן, למרות שאני במחנה השמאל, הרי גם מחנה השמאל הוא לא מרקם אחד, כמו שמחנה הימין הוא לא מרקם שלם ואחיד. בסופו של דבר, כדי שבאמת, כמו שאתה אומר, אנחנו כולנו נוכל לעמוד מאחורי התוצאה המשותפת, אז אנחנו צריכים לעבוד הרבה יותר קשה על זה, כדי שלא תהיה דלגיטימציה. כי אם לא תהיה דלגיטימציה לעמדות שלי, אז אני אוכל לעבוד איתך. על למשל, חוק הלאום הוא דוגמה טובה, אגב, כי הוא עבר השבוע, למרות התנגדותנו, כי אנחנו גם חושבים שחשוב שיהיה חוק לאום. מה כתוב בחוק הלאום? והעובדה שהשוויון לא נמצא בתוך חוק הלאום, הוא מה שלא מאפשר לנו לעמוד ביחד. זה, אגב, הייתה, זה בעיניי יכול להיות החמצה היסטורית אם אנחנו לא נעשה את זה כמו שצריך. אני רוצה לשאול אותך, אגב, אפרופו חוק הלאום, גם בתוך הקואליציה יש ויכוחים. ועובדה שההחלטה היא שהוא בסך הכל עובר בקריאה ראשונה, והוא לא יקודם אם לא תהיה הסכמה רחבה של החקיקה הזו. בני בגין התנגד למשל. גם חבר סיעתי, חמד עמאר, שהוא דרוזי, הצביע נגד, וגם אנחנו אמרנו שאנחנו לא נאפשר לקדם את החוק בנוסח הזה, אנחנו נחפש נוסח שהוא נוסח שהוא מוסכם, מצד אחד שנותן משמעות, אגב, מה שהחוק הזה לא נתן, מעמד אמיתי ללאומיות של העם היהודי בתוך מדינת ישראל, מהצד השני, שוויון לאזרחי ישראל, זה ברור לחלוטין. אבל גם מה שאתם עושים, אתם מוציאים את המחלוקות האלה החוצה בצורה מנופחת. להגיד למשל על הקרן החדשה, שהם בוגדים או משהו כזה, או על שוברים שתיקה... בכלל להשתמש במונח בוגדים, זה בעיה. להגיד, הערבים נוערים לקלף, זה מה שיוצר את המחלוקות בהם, כי זה מקרין, כי הציבור שותה בצמת את הדברים שלכם. תראי, חלק מהדברים הם דברים נכונים. תשמעי, אם אני חושב... כן, שערבים... אם אני חושב שבסופו של דבר יש ארגון שפוגע במדינת ישראל, אני אגיד את זה, אני לא אתבייש להגיד את זה. אם אני יודע שישנם ארגונים שנהנים פה גם מתרומות, גם מהנחות במס כתוצאה על התרומות האלה, והתרומות האלה הולכות למנגנון של פגיעה בחיילי צהל, אז אני כן יכול לבוא ולהגיד שאני חושב שהם מחוץ לחוק. זה לא, אי אפשר גם לשים איקס על כל דעה אם אוהבים אותה או לא אוהבים איתה. אני מסכים את זה, אגב, לשני הדברים. עכשיו, מצד השני, אני חושב שבתוך המשחק הדמוקרטי צריך לקבוע את הגבולות, והגבול הוא בסוף מי רוצה פה מדינה יהודית ודמוקרטית, כי בלי זה אין על מה לדבר. אבל יש גם ארגונים ימין שלי יש בעיה עם הפגיעה שלהם בדמוקרטיה, ואני עדיין לא אעשה להם דה-לגיטימציה. אני יכולה לדרוש, למשל, יש באמת ארגון אחד בלבד, ואני אפילו לא אציין את שמו. מרשה שאתה ארגון להווה... כן, אני חושבת, אני חושבת שארגון שצריך להוציא אותו מחוץ לחוק, אבל אני אומרת, אני שמה את זה לשנייה אחת בצד, אני לא אעשה דה-לגיטימציה שיטתית יומיומית, אני חושבת שלזה מן המתייחסת. הדה-לגיטימציה היומיומית, התקשורתית, וזה לא רק עניין קרן החדשה לישראל, זה כל השיח שהוא מהווה בעיה, ובסופו של דבר מתבטא בצורה מאוד פשוטה בסקרים האלה. אני רוצה לעבור לשאלה הבאה שנוגעת לאופוזיציה. האם לדעתך לחברי הכנסת באופוזיציה יש השפעה על העשייה של הכנסת? אנחנו רואים ש44% מינה אומרים שכן. הרבה מאוד. ושזה הרבה. כן, זה מפתיע אותי. זה אפילו יותר מהאחוז שלהם באוכלוסייה של האופוזיציה. נכון לעכשיו. ו-51% אומרים שלא. אגב, האופוזיציה לעולם תהיה פחות מהקואליציה. כן, זה נכון. זה נכון, זה נכון. אבל אני התכוונתי לאופוזיציה הנוכחית, שזה יכול להיות שאני מקווה שזה יהיה זמני. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת ורבין. אנחנו רואים גם מצב של שומרי הסף. שמנסים כל הזמן לפגוע במעמדם. זה לא משנה אם זה מבקר המדינה שפתאום יש טענות אליו כי הדוח שלו לא מוצא חן בעיני מישהו. זה לא משנה אם זה בגץ שפתאום באים ומתנפלים עליו על רקע זה שהוא מתערב בחוקים ורוצים לעשות
חוק עוקף בגץ, עם רוב של 61 אגב, שזה הרוב של הקואליציה, יותר, לקואליציה יש יותר חברים, אז כבר יהפכו את הבגץ למוסד שלא רלוונטי, ועוד דברים מהסוג הזה. השאלה אם אתם משמיעים מספיק קולכם בנושאים האלה, לא רק בזעקות, אלא גם בהסבר לציבור, שהציבור גם יבין עד כמה חמור הדבר הזה של פגיעה בשומרי הסף, שאמורים להגן על מי? על המיעוט, על אלה שאין להם את הכוח. קודם כל, אני מודה לציבור על האמון שהוא נתן בנו, אני באמת חושבת שאנחנו עושים יותר מכפי שזה נתפס, ודווקא זה משתקף בסקר הזה. אני הרבה פעמים אומרת שאופוזיציה זה ניצחונות קטנים והפסדים גדולים, כמו הדוגמה של חוק הלאום שנתתי קודם. אבל אני חושבת שמאוד מאוד מאוד קשה להסביר לציבור, זה לא כמו יוקר המחיה. להסביר לציבור למה חוק, למה פסקת ההתגברות היא רעה לו, הוא לא מבין את זה הוא לא מבין את זה בגוף, הוא לא מבין למה זאת בעיה. הוא מבין למה אם משהו מהמוצרים שהוא צורך מתייקר, למה זה רע לו. הוא מבין למה אם מחירי הדיור גבוהים, למה זה מזיק לו. למה אם אנחנו עדיין יש חופשה בלג בעומר, למה זה רע לו. הוא לא מבין למה הנושא הדמוקרטי הוא כל כך כל כך בנשמתנו. אבל לפעמים, זה מה שרוני אומר, למה אתם צריכים להסביר לא, יותר? אני רוצה, אני אגיד לך משהו, כי זה באמת, באמת. זה לא, פה אני מוכרח להגיד, יש דברים שאני חושבת שהאופוזיציה לא עושה כמו שצריך, בסדר? אני תמיד מוכנה לביקורת. אבל אני אומרת לכם שבמקרה הזה זה באמת קשה לתרגם לציבור. אני יכולה לתת לכם דוגמה שאיפה אני הולכת ברוטשילד, ואני, בהפגנות, ואני מסבירה לאנשים, תראו שוחד. בהנחה שאני אקח שוחד, לא משנה כרגע, בכלל לא מתייחסת אפילו לחקירות ראש הממשלה. הוא לא מבין למה שוחד זה רע לו. למה כשנלקח שוחד במגזר הציבורי, למה זה מזיק לו? אני אומרת לו, תראה, זה כאילו תופסים אותך הפוך ומרוקנים לך את הכיסים. זה המשמעות. כי מה שלקחו אותו עולה יותר כסף. צריך להגיד לו תשובה אחרת. צריך להגיד לו, כל זמן שאתה לא נותן שוחד, זה לרעתך. אתה רואה, אבל זה אני לא מוכנה, אבל אתה רואה, אבל זה אני לא יכולה להגיד. אבל זה אני לא יכולה להגיד. ולכן אני אומרת, זה פשוט עניין מאוד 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 סבוך, וקשה לו להבין למה, אם תהיה פסקת התגברות על בגץ, ואני לא מוכנה להיכנס לוויכוח המספרים, למה זה רע ומזיק לו, אנחנו יודעים ומבינים. אני קצת בבקשה. לא אוהבת את זה שמהלכים אימים כל הזמן על הציבור בעניינים האלה. ראשית, גם המונח שומרי הסף. מה זה שומרי הסף? שומרי הסף ממי? מהפוליטיקאים, זאת אומרת, מנבחרי הציבור. לא, אני, לא, לא, אני, דווקא אלה שהם לא נבחרי ציבור. אז אני במובן הזה אומר, היחידים, היחידים, בסופו של דבר במדינת ישראל, בממשל המרכזי, שהציבור בוחר אותם, זה חברי הכנסת. עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, תיקח לחברי הכנסת את הכוח, תיתן את הכוח שלהם לבית המשפט העליון. עכשיו, פסקת התגברות. גם פה לא צריך להיבהל מזה לגמרי. אף על פי שאני מסכים אולי לנוסח כזה או אחר, זה בכלל לא משנה. אבל צריך לזכור שבתוך חוק יסוד חופש העיסוק, העבירו פסקת התגברות. יש שם רוב של 60, ברוב של 61 אפשר לעשות חוק עוקף בגץ. עשה אותו ראש הממשלה. מבטלים את בגץ. לא, זה קיים היום, זה קיים היום. מי שעשה אותו אז, זה ראש הממשלה רבין, שיצר בשביל הסכמי אוסלו את סיעת ש"ס. והיה חוק שהם רצו בעניין הזה של סחורה לא קשרה, אז עשו חוק עוקף בגץ, ובזה נגמר העניין. אז אף אחד לא ילך על האימים על הציבור, ואמר, סוף הדמוקרטיה. גם בעניין הזה, אני חושב, בסוף, יש פה כמה דברים שעליהם צריך להקפיד. הראשון שבהם הוא הפרדת הרשויות. היום הרשות השופטת יותר ויותר מתערבת במהלכי הרשות המבצעת והרשות המחוקקת. עכשיו, אני לא בטוח שבכך דווקא פסילת החוקים זה העניין. העניין הוא הרבה יותר המעורבות בהחלטות הרשות המבצעת. הבגץ שמאפשר היום לעתור כנגד הוראות פתיחה באש בעזה בתקופה שאנחנו נמצאים באימות, בעיניי הוא בגץ לא ראוי. אבל הוא דחה את העתירה. אין זכות עמידה. אבל בכלל האפשרות הזאת, מה פתאום אנחנו משחיתים גם את זמנו? יש דברים שלא צריכים להיכנס בכלל לתוך בית המשפט. מהצד השני, צריך לעשות פה הפרדה אמיתית בין רשות מבצעת לרשות מחוקקת. אני רוצה לשאול אותך עכשיו, אנחנו שאלנו שאלה, האם הניסיון של חברי הקואליציה להגביל את סמכויות הבגץ, אפרופו מה שאמר עכשיו חבר הכנסת פורר, עלול לפגוע בשמירה על זכויות המיעוטים. מיעוטים זה לא כוונה דווקא לערבים. לא, ברור. זה גם האופוזיציה, זה מיעוט היום. כל בוודאי. כן, כל אחד שהוא לא רוב. ואנחנו רואים ש48%, כמעט 50% אומרים שזה לא בסדר, שזה יפגע, ו28% אומרים שזה לא יפגע. שזה מספר מדהים. שזה מספר מדהים מבחינת ה... אז אתה רואה, לא. אז קודם כל זה אומר שאנחנו כן עושים משהו נכון. זה נכון. אנחנו הצלחנו כן להסביר למה פסקת ההתגברות. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. פה זה 48% אפילו. לא, אני אמרת 44%. אני רוצה להגיד לכם משהו. זה פשוט כי אפשר לקחת את פסקת ההתגברות כמנותקת מכל התהליכים שאנחנו רואים פה בשנתיים האחרונות, ואני בכוונה לא אומרת מתחילת כהונתה של הממשלה הזאת.
תהליכים, חוק ההמלצות, החוק הצרפתי שלא בא לעולם, כל מיני דברים מהסוג הזה, בסופו של דבר הציבור מסתכל, הציבור מסתכל עודד, ולטעמי, סליחה, אני אומרת את זה קצת בהומור, אבל בהומור כואב ושחור, שאם הממשלה הזאת הייתה יכולה, היא הייתה עושה פסקת התגברות גם על הכנסת. כי בסופו של דבר, בעולמות של הפרדת רשויות, שאת זה כן קשה לציבור להבין למה, למה זה כל כך חשוב, בסופו של דבר, רוצים לטפל רק ב... בוא נטפל עכשיו בבית המשפט העליון. בוא נטפל עכשיו במבקר המדינה, בוא נטפל עכשיו ביועץ המשפטי לממשלה, ונקשור לו את הידיים. בסופו של דבר, אלה תהליכים מסוכנים. ואני אומרת לכם, לאט לאט, ושאלתי אותך ככה בין השורות, בכל זאת, איך זה מתפלג? כי זה מעניין אותי להבין האם באמת הציבור כולו מתחיל להבין שפסקת ההתגברות היא רק חלק מתהליך שלם של פגיעה בדמוקרטיה, וזה לא עניין של הפחדה, אלא בעיניי עניין של שחיקה מאוד מאוד קשה שאתם גורמים לה. אנחנו, לפני שאתה תתייחס לדברים, אני אתן לך את השאלה הבאה גם כן, שאנחנו שאלנו, האם הניסיון של חברי הקואליציה להגביל את סמכויות הבגץ מחזקת את הדמוקרטיה או מחלישה אותה? וגם פה, תראה, 23% חושבים שזה מחזק את הדמוקרטיה, אבל 41% חושבים שזה מחליש את הדמוקרטיה. ו-18% חושבים שאין לזה השפעה. ופה אתה צריך גם לראות, עודד, את מה הציבור מרגיש, מה הציבור חושב. ויש תחושה בציבור, ציבורים גדולים, אולי אני, בגלל שאני תל אביבי, אז אצלי זה התחושה יותר חזקה. אבל זה מכסה את כל הציבור. אבל נכון, אבל הסקר מכסה את כל הציבור שדואג לדמוקרטיה פה. יש חשש באמת של הידרדרות הדמוקרטיה. אני חושב שיש מקום אולי לשאול את השאלה הזו קצת אחרת. האם המהלכים של הממשלה לקדם ולהגביר את הפרדת הרשויות במדינת ישראל מחזק את הדמוקרטיה או מחליש את הדמוקרטיה? מעניין אותי לראות מה היו התוצאות אז של אותה שאלה. הרי בסוף יש פה מאבק שיש פה איזשהו אפקט של מטוטלת. המנגנונים הלא נבחרים במדינת ישראל הלכו וצברו עוד ועוד כוח על חשבון המנגנונים הנבחרים. זה בדיוק מה שקרה. המוסד של מבקר המדינה, זה לא המוסד של מבקר המדינה שלפני 20 שנה. המוסד של בית המשפט העליון, הוא לא בית המשפט העליון שלפני 20 שנה, והיכולת שלו והרצון שלו וגם הניסיון שלו להתערב בתוך החלטות הממשלה. עכשיו להגיד לך שיש פה איזושהי אג'נדה של מישהו לבטל את המוסדות האלה, בשום פנים ואופן לא. מבקר המדינה הוא מוסד חשוב מעין כמוהו, ובית המשפט העליון הוא מוסד חשוב מעין כמוהו, לא לרוקן אותו. אבל תשמעי, מבקר המדינה, תפקידו הוא לקחת עכשיו פעולה שעשתה הממשלה, לבדוק אותה, לבקר אותה, להגיש דוח לממשלה שאמורה לתקן את הליקויים. זה תפקידו, זה המשמעות שלו. אבל אם מבקר המדינה החליט שהוא מתערב בהחלטות האלה, תוך כדי ביצוען, זה כבר... לא, זה לא נאסר על פי חוק. זה לא נאסר עליו, אבל זה מה שקורה היום. אבל זה לא בטוח שזה זה דבר. כבר, זה כבר הרחבה של הסמכויות שלו למקומות שפוגעים ביכולת של הממשלה גם להתנהל. אבל אם הוא רואה שמשהו... לא, הוא צריך תפקידו לעלות תמרור כרטיס צהוב. אי אפשר, הוא יכול בכלל לנהל את המדינה. לא, אני לא חושבת, אנחנו חושבים שזה אנחנו מסכימים שלו. חלק מעניין של מנגנון הביקורת, תראי, גם דוחות שנתיים של חברה, רואה חשבון עושה ביקורת לדוחות שנתיים, מסתיים את השנה, מגישים את הדוח, על זה עושים ביקורת. אי אפשר לעשות דוח באמצע פעולה. אי אפשר לעשות דוח ביקורת באמצע פעולה. ולכן אני לא רוצה להגיד כי זה ויכוח מאוד ספציפי. לא, זה ויכוח מאוד ספציפי. יש פה הרחבת סמכויות, יש פה הרחבת סמכויות שלך. לא, אתם מנסים גם להגביל סמכויות, למשל של היועצים המשפטיים, ליצור מצב... להפך, להפוך את היועצים המשפטיים למשרות אמון, כלומר כך שהם יהיו כפופים, הם יהיו כפופים לשר. אני אספר לך משהו בעניין הזה. זה עוד דבר, ועוד דבר. אני אספר לך משהו בעניין הזה, שתראה על מה אני בעצם מלין כאן ומדבר. אני הייתי ראש עיריית תל אביב יפו, והייתה לי יועצת משפטית מצוינת, ועשתה עבודה טובה מאוד, ואמרה לחברי מועצת העיר לפעמים, חברים, את זה אי אפשר לעשות מבחינת החוק. זה תפקידה. זה תפקידה. ואז באו אליי חברי מועצת עיר ואמרו, מה? היא ממונה, אנחנו נבחרים, כמו שאתה אמרת קודם. היא תגיד לנו מה לעשות? אז אמרת, תרשה לי, אני אספר לך את הסיפור עד הסוף, תראה שזה סיפור נחמד. ואז אני כינסתי את חברי מועצת העיר, ואמרתי להם, חברים, בואו נחשוב נניח שאנחנו חברי מועצת העיר, ואני ראש העיר, מחליטים שאנחנו לוקחים קרקע עירונית, ובונים עליה בניין של 31 קומות. כל חבר מועצת עיר, יש 30, יקבל קומה. אני ראש העיר, יקבל את הפנטהאוז. מגיע לי, אני ראש העיר. ואז היועצת המשפטית תבוא ותגיד, זה לא חוקי, זה לא תקין, ואנחנו נגיד לה, גברתי, אנחנו הנבחרים, אנחנו צריכים לקבל קהל, צריכים דירה גדולה, אנחנו צריכים להיות במצב שיכולים לעבוד למען הציבור, צריך דירה גדולה, ובא לציון גואל. אז למה אני אספר לך את הסיפור הזה? כי הסיסמה הזאת, אנחנו הנבחרים, והם ממונים,
היא לא נכונה לגבי כל דבר. יועץ משפטי הוא גם כן ממונה, וראש הממשלה המליץ למנות אותו, ולמרות זה צריך להגן על זכותו לעשות עבודתו. והמפכ"ל של המשטרה, אותו דבר, גם הוא מונה איש התנחלות, איש ימני. אין לי מחלוקת איתך בעניין הזה. שזה לא אמור להיות בכלל המבחן. העובדה שמנסים לצייר, כאילו יש בעניין הזה מחלוקת, זה בדיוק הבעיה. עכשיו נשאל אותך שאלה. למה? אין בזה מחלוקת? האם העובדה שיושב יועץ משפטי במשרד ממשלתי במשך 20-25 שנה, האם בעיניך זה סביר? אז בוא נעשה קציבת תפקידים. אז עשו קציבת כהונה. בוא נעשה קציבת כהונה. וקציבת הכהונה שעשתה הממשלה, ההחלטה הזו לא עובדת. אז בוא, למה? לכן אני חושב, בוא נעשה קציבת כהונה, אני בעד, אני איתך. כשאני מדבר על מנגנון של הפרדת רשויות, הפרדת הרשויות צריכה להיות כזו, שנבחרת ממשלה, אגב, במנותק מהכנסת, נשיא או ראש ממשלה ימנה את שריו. משטר נשיאותי אתה. כן, ימנה את שריו, הם לא צריכים להיות חברי כנסת. חברי כנסת צריכים להיות חברי כנסת. ושרים צריכים להיות שרים. העובדה שיש לנו פה רבע מהכנסת שלא מתפקדת, זה חלק מזה שגורם לעומס... זו עוד לא בעיה שאנחנו מסכימים עליה. שיש בו בעיה. מהצד השני... לשאלה של גודל הכנסת. מהצד השני, תן לשר למנות את מי שהוא רוצה, כמובן, תן לכנסת, אגב, לעשות את השימועים למי שמונה. אתה יודע מה, אני מוכן לתת לשר... זה בהחלט. אני מוכן לתת לשר למנות יועץ משפטי לקדנציה שלו, שחייב להיות קודם כל יועץ משפטי מהרגע שהוא ממונה, הוא מחויב לחוק, לא לשר. זה תפקידו גם של עורך דין, בלי שום קשר, לכלפי לקוח. אני אומר, אבל תן לכנסת לעשות שימוע, לראות שבאמת הביאו יועץ משפטי כמו שצריך. וכשיבוא שר אחר, עם הילד ינצחו בבחירות והיא תהיה שרה, היא תמנה יועץ משפטי שלה. הנה, אני מבטרת על מינוי, אני מבטרת על מינוי. המנגלונים האלה. לא, לוקחת את המשרד, אני מבטרת, אני לא אמנה את היועץ. כמו שזה קורה בדמוקרטיה אחרת, קצת יותר קטנה, ארצות הברית. למרות שאתה מייצג את הקואליציה והיא את האופוזיציה, אני נותן לה את רשות הדיבור עכשיו, כי אתה דיברת עכשיו יותר ממנה. זה הגנה על זכויות מיעוט. בדיוק. אז מה דעתך בנושא? בנושא של מה? של שומרי הסף. אני חושבת שאנחנו נמצאים בבעיה ובשחיקה מתמדת. אני, רק שברור, אני לא ויתרתי על התיק בממשלה, ויתרתי על הזכות למנות את היועץ המשפטי של המשרד. אני אגיד לך גם מדוע, כי אני באמת באמת מרגישה שבישראל יש יועצים משפטיים וקדר אדיר. אני כל הזמן נזכרת באופיר אקוניס שהיה צריך להגן על החוק הזה כשהוא עלה להצבעה, והוא סיפר על היועצת המשפטית המעולה של משרד המדע, והוא כל כך התפעל והתפאר בה, אז אמרתי, אז בשביל מה? הנה ההוכחה. היא הנותנת, לא צריך בכלל את החוק הזה. השחיקה היא שחיקה מתמדת כוחם של שומרי הסף, ואתה הזכרת את המפכ"ל, ואתה הזכרת עליו שהוא דתי ובן להתנחלות, ואני אומר, תראו לאן הגענו. אנחנו צריכים להזכיר מאין הבן אדם הגיע, ומה השיוך שאנחנו מייחסים לו מבחינה מגזרית, כדי להגיד שהוא בעצם, רגע, הוא בסדר, הוא משלנו. לא שהוא בסדר, שלא צריך לחשוד בו שהוא שמאלני. בדיוק שהוא לא בסדר, חס וחלילה רחמנה ליצלן שמאלני שלא נדע. אם זה יהיה השיקול למינוי של מפכ"ל או רמטכ"ל. בדיוק, ולכן, אנחנו, הנה אנחנו מסכימים, אני חושבת שאנחנו צריכים ללכת על מהלך שלם של קציבת, רגע, של קציבת כהונה. יפה, בואו נלך על מהלכים שלמים של קציבת כהונה. אנחנו עוברים לשאלה הבאה, כי היא שאלה מאוד מאוד מעניינת, ומינה גם תעזור לי לתת לי תוצאות שהיו בעבר בשאלה הזאת, כדי שנראה גם שינויים שחלו. המגמה מעניינת. אנחנו קודם כל שאלנו, איזו מידת אמון יש לך בכל אחד מהמוסדות הבאים? קודם כל צהל. נותנים רק את האחוזים של האמון פה. כן, צהל. אנחנו אומרים 73%, אומרים שיש להם אמון, זה האחוז הגבוה ביותר כמובן, שיש להם אמון, וכל מוסד אגב נבדק בנפרד, לא עשינו השוואה של אחד מול השני, 73%. כמה זה היה בעבר, מינה? 76, בעבר זה לפני קרוב ל-20 שנה, 76%. בסדר, אבל זה עדיין... אז הייתה ירידה באמון במוסדות שלטון, ומאז וזה לא השתנה, צהל זה לא השתנה, אבל תכף תראו מה כן השתנה. עכשיו, בית המשפט העליון, אנחנו נמצאים עם 53%, ואני אומר בלבד, שיש להם אמון מלא בבית המשפט העליון. מה הייתה התוצאה? ופה הייתה ירידה משמעותית, בעבר היה 67%, ואני חושבת שההתנהגות של של הכנסת, של כל החוקים האלה, פוגעים בתדמית של בית המשפט העליון. אבל יכול להיות שגם בית המשפט העליון, מה שאמר עודד קודם, עודד אמר קודם, שלגבי האקטיביזם השיפוטי, יכול להיות שגם זה משפיע קצת. שיש לזה תרומה. יש לזה גם תרומה. אבל הדלגיטימציה יש לה יותר תרומה. מי שנשאר מאוד יציב לדעתי זו הכנסת. זה עם 19... לא העריכו אותה אז ולא מעריכים אותה היום. 19% היום. כמה זה היה? 14% היה. יש שיפור. די.
יש שיפור. זה שיחת אני אימא. מה אני עושה? והממשלה היום מקבלת 24%, ובעבר... היה 16%. 16%. יש שיפור במעמד הממשלה, גם כן. שלחתם את זה לראש הממשלה? אל תדאגי, יגיע אליי. עדיין זה 24%. זה לא כל כך מוצלח. לא, אבל עכשיו אנחנו צוחקים, אבל אמון בממשלה, 24%. רוצים לבכות. זה באמת, זה... אני... עודד, אתה יכול להתייחס לתוצאות האלה. בקצרה, יש... בבקשה, אתה יכול גם בעריכות. אולי אתה תזכר איזה פוליטיקאי אמר את זה בעבר. המשפט שהוא אמר, מה ההבדל בין הר לשר? כן, שמתקרבים. שמתקרבים. ככל שאתה מתקרב להר, הוא יותר גדול. תראו, אנחנו נמצאים בעולם, הכנסת חשופה בצורה בלתי רגילה, אם מעולם לא הייתה חשופה, וטוב שככה, אגב, השקיפות הזו... בכל העולם יש ירידה מתמדת של אמון במוסדות ציבור. ככל שהיא חשופה, עכשיו תשימו לב, המוסד, שאני מעריך אותו מאוד, כן, אני אין לי זה, אבל צהל מאוד לא חשוף. אני מניח שאם דיוני המתכ"ל היו משודרים בשידור ישיר, וכל דיון מבצעי המשודר בשידור ישיר, וויכוחים ביניהם, ואני בטוח שיש שם ויכוחים, וטוב שיש שם ויכוחים, הם משודרים, אז גם האמון שם היה הולך ופוחד. עכשיו, להגיד שהפיחות באמון בבית המשפט הוא בגלל החקיקה שהכנסת מובילה, אני דווקא חושב שאולי זה הפוך. אני חושב שגם פה בית המשפט הופך ונהיה הרבה יותר חשוף, הרבה יותר פתוח, התהליכים הרבה יותר פתוחים. ומטבע הדברים, כשהציבור רואה מה קורה, הוא מבין שזה תהליכים כמו בכל מקום, אין שום מקום. פעם סבא שלי היה אומר, הגדוילים, הם יסדרו כבר את העניינים. בואו, חבר'ה, הגדוילים זה אנחנו, אנחנו צריכים לדאוג להיות מספיק טובים ומספיק אחראים בשביל לסדר את העניינים האלה. אף אחד לא יושיע אותנו מלמעלה. וזה, אני חושב שהציבור מתבגר. זה חלק מהעניין של הירידה בהם. חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, בבקשה. אני חושבת שהנתון של צהל הוא נתון משמח, ומותר לשמוח גם על זה שבאמת התמיכה בצהל היא גדולה. אני חושבת שזה חשוב, ואני גם חושבת באמת שצהל הוא עומד מול אתגרים מטורפים, וחשוב שהציבור ירגיש שיש מי ששומר עליו. וחגב, בסוף האלף הקודם זה עמד על 80% וכמה, זה גם בצהל יש ירידה. תיארתי לעצמי שיש איזושהי שחיקה. אני כן חושבת, ואני במידה מסוימת, אני מצטערת באמת לראות, ואני לא מופתעת, אבל מצטערת לראות שהציבור באמת לא סומך עלינו, ושלא, אין לו את מידת האמון הזאת. שוב, למרות שאני לא מופתעת מהנתונים האלה, אני כן הייתי רוצה שהציבור יהיה מסוגל לסמוך עלינו, שאנחנו נשמור עליו. אבל אי אפשר להתעלם מהנתון הכי דרמטי פה, וזה באמת בית המשפט העליון. ולא יכול להיות בסופו של דבר עודד עם כל החשיפה של בית המשפט העליון והאקטיביזם השיפוטי. ואתה יודע מה? אני אפילו מוכנה להניח שיש לזה איזושהי תרומה לשחיקה באמון בו. בסופו של דבר, תמיד צריך לזכור, המילה דה-לגיטימציה, שאין לה מילה כל כך טובה בעברית, היא משהו ששוחק בסוף את הביחד הזה. והביחד הזה, בית המשפט העליון הוא גם ביטוי לביחד הזה. לטוב ולרע. בוודאי שכן, בוודאי שכן. מישהו רוצה לעשות דה-לגיטימציה? כן. עושים דה-לגיטימציה לבית המשפט העליון, עושים דה-לגיטימציה לאופוזיציה. לאופוזיציה הנוכחית אני מתכוונת. עכשיו, אני חושבת ששוב, אף אחד לא מתכוון שהתוצאה תהיה כל כך קשה כפי שלפעמים היא מתבטאת, כמו בנתון בתחילת התוכנית, אתם זוכרים על הנושא של האחדות, אבל בסופו של דבר, אנחנו חוגגים את שנת ה-70 שלנו, אנחנו כבר בשנת ה-71, צריך להתבגר ולהבין שלדבר הזה יש מחיר. ואמרת את זה יפה, הגדוילים זה אנחנו, אז בואו נתחיל להתנהג כמו גדוילים. אני רק רוצה, עודד, לפני שאני אתן לך להתייחס לעניין, להעיר הערה קצרה. אני תמיד זוכר ששרים היו מגנים על הרשויות שהם עומדים בראשן. למשל, שר המשפטים היה משתדל להגן על בית המשפט העליון. נכון. מי מוביל עכשיו את פסקת ההתגברות? שרת המשפטים יחד עם השר בנט. הם מדברים על 61, המקלים לא, יותר לא, מדברים לא, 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 על... צריך להגיד, זה ראש הממשלה. בסופו של דבר, זה אומנם לא תחרות רוצה... פוליטית. אני לא מכניס אותו בשלב זה. עכשיו בסדר, אני רוצה להגיד... בסדר, אבל זה תחרות פוליטית. נכון, גם זה. זה פוליטיקה של רוצה... הבייס. נכון, זה פוליטיקה של הימין. אני רוצה אבל להתייחס דווקא לשר ממפלגתך, לשר הביטחון. העובדה שהצבא נהנה מאמון יחסית גדול מאוד לאחרים, זה בין היתר בגלל ששר הביטחון, ואני עוקב אחרי מה שהוא אומר, מעולם לא פגע ברמטכ"ל או באלופי צה"ל. להפך, הוא תמיד מגן עליהם. וכשהיה צריך להאריך את כהונת הרמטכ"ל, הוא לא היסס לרגע לגבי העניין הזה, לגבי הערכת הכהונה שלו. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי ברגע שאתה בא ואומר על המפכ"ל, שאתה שוקל אם להאריך את כהונתו, הציבור לא טיפש. הציבור מבין שהסיבה היא בגלל חקירות שיש במשטרה היום, ואני לא אכנס לפרטים. ואני מחמיא מצד אחד לשר הביטחון, ואני חושב ששרים תפקידם בין היתר, זה להגן על המוסדות שהם אמורים להיות אחראים עליהם. לרבות בית המשפט העליון.
אז ראשית, אני מצטרף, אני מצטרף למחמאות שלך לשר הביטחון. זה החלק הקל. שלא יהיה פה ספק. אני כן יכול לומר לך שבמובן הזה, זה לפחות גם האג'נדה. אין לנו כבר זמן. זאת האג'נדה שאנחנו מובילים. אני חושב שהבעיה של הממשלה, ואני אגיד את זה עכשיו מתוך הקואליציה, שכל שר נהנה להתעסק במשרד האחר. אוקיי. אני חושב שכל שר יתעסק במשרדו. הגדרת את זה אחרת, אבל לצערי הרב, אנחנו היה כל כך מעניין ומרתק שלא הרגשנו, אבל זמן התוכנית חלף. ואני רוצה להודות לשניכם, לך חברת הכנסת איילת נחמיאס ורבין, לך חבר הכנסת עודד פורר. תודה רבה. היה דיון מאוד רציני, מאוד מעמיק, וגם מנומס ומכובד. ולך, דוקטור מינה צמח, גם על הסקרים וגם על ההנחיה. ולכם הצופים בבית. וכולנו לך, רוני. תודה. וכולנו נתראה בתוכניתנו הבאה, שוברים כלים, בשבוע הבא. תודה רבה. תשארו לשבת, כי מצוינים.